נאומו של ראש הממשלה נתניהו אמש באום עדיין מהדהד, אך כרגיל אצלנו הדעות לגביו חלוקות. בימין מרוצים מדברי התוכחה של נתניהו, ואילו בשמאל מאשימים אותו בעוד מאותו הדבר. אנחנו אומרים שלום ליושבת ראש מרץ, זהבה גלאון. שלום לך גבירתי. בוקר טוב תהילה. האמת, אחרי נאום אבו מאזן, לא הייתה לנתניהו כנראה שום ברירה, לא? קודם כל היה צריך לגנות את נאום אבו מאזן לפחות בחלק שהוא ייחס לישראל רצח עם, שזה בלתי מתקבל על הדעת. האם לא הייתה לו ברירה? אני לא בטוחה שאני מסכימה לאמירה הזאת, תהילה. ועוד איך הייתה לו ברירה? הוא היה צריך להציע לנו אופק, הרי הוא דיבר בשם האופק המדיני. אבו מאזן צריך לגנות אותו. האם חמאס ודאיש ואיראן והנאצים זה כולם אותו דבר? וכשאתה כבר מדבר בנאום של התקרבנות ודחיינות, אז כשאתה כבר מדבר על הצורך בלעשות משהו עם המדינות הערביות, למה אתה לא מנצל את ההזדמנות ואומר שאתה אמצת ליגה ערבית? בוא נראה למה, כי נתניהו יש לו הסברים לדברים. חמאס is ISIS, and ISIS is חמאס. Imagine how much more dangerous the Islamic State, ISIS, would be if it possessed chemical weapons. Now imagine how much more dangerous the Islamic State of Iran would be if it possessed nuclear weapons. Ladies and gentlemen, this is a war crime. And I say to President Abbas, these are the crimes, the war crimes, committed by your Hamas partners. I'm ready to make a historic compromise. Israel is a tiny country. That's why in any peace agreement, which will obviously necessitate a territorial compromise, I will always insist that Israel be able to defend itself by itself against any threat. קודם כל אני מסכימה, ישראל צריכה להגן על עצמה בכל המצב ולהבטיח חרובות ביטחוניות, אין חולק על זה. אבל בשביל נאום כזה של התבחיינות והתקרבנות, היה צריך לנסוע עד האום. מה, לעולם אכפת מה נתניהו אומר, לעולם אכפת מה נתניהו עושה. לא, אבל ונתניהו לא עושה כלום. מה ראש הממשלה אומר. לישראלים אכפת מראש הממשלה אומר, כמה זה יכול להחזיק, זה לא מחזיק מים, לישראלים אכפת מראש הממשלה עושה, והוא לא עושה כלום, ובשביל זה לא צריך לנסוע על האום. אבל גבירתי, אולי צריך להודות. אתם בשמאל, אתם צריכים להודות פעם אחת ולתמיד, או לפחות בתקופה הזאת. אין בצד השני עם מי לדבר. אין עם מי ללכת להסכם. אין. אפילו את הזדעזעת ממה שאמר אותו בן אדם שביקרת אותו, אצלו, אבו מאזן, לפני שבועיים ברמאללה. הזדעזעת מזה. צריך לעשות הבחנה בין העובדה שבאמת הזדעזעתי מהרטוריקה המתלהמת, לבין התפיסה המציאותית שלי והפיקחון, שמה משרת האינטרסים של מדינת ישראל. אבו מאזן ונתניהו דרך אגב לא מעניינים אותי. זה לא עניין של אישים, זה עניין של אינטרסים של מדינה. והאם האינטרס של מדינת ישראל השתנה לסיים את הכיבוש ותהיינה כאן שתי מדינות, כי אחרת אנחנו נמצא את עצמנו שהחלום הציוני נקבר ואנחנו במציאות של מדינה דו-לאומית? האם האינטרס הזה השתנה? כשאני מסתכלת על זה נכוחה ואני מנטרלת את האמירות האיומות והמקוממות. האינטרס לא השתנה. ולכן ראש הממשלה בכלל לא מכיר במושגים האלה. אך מצד שני, הזדמנות. איך תעשי שלום עם מישהו? או תקני מדינה למישהו שטוען בשקר, עלוב וגס, שאת מנהלת קמפיין נגד העם הפלסטיני, שאת מרצחת, שאת ג'נוסייד, מילים שהן לא נתפסות אפילו. אני אגיד לך איך. איך עשינו שלום עם מצרים? מה סעדת אמר על ישראל לפני שעשו הסכם שלום? ואיזה אמירות נאציות קשות? בסוף זה אינטרסים. ובסוף, אחרי מה אנחנו רוצים? את החמאס, את הניע, את מה של מה החלופה שמציעים לנו כאן? למה ראש הממשלה לא מכיר במושגים האלה של ניצול הזדמנות? למה זה לא בלקסיקון אומרת, שלו? מה היית אומרת, היית כותבת לנתניהו את הנאום הזה? מה הוא היה צריך לומר? איך היית רוצה שהוא יגיד? אני חושבת שראש הממשלה נתניהו בהחלט היה צריך להתנער מהמילים רצח עם של ראש הרשות הפלסטינית. היה צריך לדבר על הזדמנות להקמת מדינה פלסטינית בגיבוי מדינות הליגה הערבית. לא. אמר, יש הזדמנות לעשות שלום. אמר ונשאר בחיים. עטילה, הוא אמר, יש כאן מחשבה גישה רעננה, מדינות ערביות. לא דיבר על יוזמת הליגה הערבית, לא דיבר על מדינה פלסטינית. אמר אמירות, אתה יודע, הוא טוב באמירות, הוא משלם מהשפתיים. לא הציע לנו אופק, לא הציע הזדמנות. הרי לא תהיה כאן, אם תהיה כאן מדינה אחת, זה קטסטרופה בעיניי. הרי הוא יודע שאי אפשר בלי בסוף שתהיה כאן מדינה פלסטינית. למה לא אמר את זה? המשיך באיומים, ודאיש וחמאס ואיראן. ואולי זאת רק המציאות. אולי זאת רק המציאות שהוא יצא כאן. ואולי יש חלופה למציאות הזאת, אני חושבת שיש. את מאמינה עדיין בחלופה? אני מאמינה, אני חושבת קודם כל שזה אינטרס שלנו, זה לא עניין של אמונה. אני חושבת שזה מה שצריך לשאוף אליו.
אוקיי. יושבת ראש מרץ, כרגיל אופטימית, זהבה גלאון, תודה גברתי. תודה רבה.